שלום לכולם, אני לונדי וברוכים הבאים לסרטון מספר 2. בסרטון הקודם דיברתי על מצבה הולך ומדרדר של הכלכלה העולמית. לרוב המומחים אין בכלל ספק שלפנינו תקופה כלכלית קשה שעלולה לדרדר את העולם למיתון חריף ביותר. אם אתם צופים בסרטון הזה, סימן שהדברים נוגעים ללבכם ואתם מוכנים לעשות משהו בכדי להגן עליכם ועל המשפחות שלכם. אני רוצה להציג בפניכם את המטבע הדיגיטלי. לא רק הביטקוין, כולכם שמעתם על הביטקוין, אבל יש עוד מטבעות. מהו המטבע הדיגיטלי בעצם? באופן עקרוני, זה הכסף שלכם בפורמט דיגיטלי. גם היום אתם אולי לא יודעים, אבל רוב הכסף שאתם משתמשים בו הוא דיגיטלי. אין עמלות בכלל בכסף דיגיטלי. העברות כספים מיידיות בכל העולם. הגנה ואבטחה מחוץ לידיהן של ממשלות ובנקים, פתרון למסחר ולכל ההגבלות והחוקים של מדינות וממשלות, כל שצריך בכדי לשלם הוא טלפון נייד וחיבור לאינטרנט כמובן. רבים מכם בטח שמעו על הביטקוין. הביטקוין הוא המטבע הדיגיטלי הראשון שנוצר ב-2009. ערכו של ביטקוין אחד היה אז סנט אחד. היום, ביוני 2016, הוא שווה בערך 700 דולר. זאת אומרת, 100 דולר של ביטקוין ב-2009 שווים כיום כ-7 מיליון דולר. ב-12 ליוני, כמו שאתם רואים, ערכו היה 642 דולר. בואו נמשיך. תכירו את כריסטופר קואץ', סטודנט שב-2009 קנה ב-150 קורונות, שזה שווי בערך של 26 דולר, מטבע דיגיטלי לא ידוע בשם ביטקוין. רק לשם הסקרנות, הוא גם עשה עבודה על מטבעות דיגיטליים באותו זמן. הוא שכח מזה. באפריל 2013, כשהמחיר התחיל לנסוק, הבחור נזכר שיש לו 5,000 ביטקוין, שהשווי של כל אחד מהם הוא 885 דולר. כל מה שהוא היה צריך לעשות, הוא פדה חמישית משווי הביטקוין שלו כדי לקנות דירה באחד האזורים הכי עשירים באוסלו, בעיריית נורווגיה. האם ידעתם ש-300,000 חברות בעולם מאפשרות לשלם בביטקוין היום? הדבר דומה לזה שיש לך כרטיס אשראי או חשבון בנק ממש בטלפון הנייד שלך. אלו הם רק כמה מהחברות המקבלות ביטקוינים. אתם רואים דל, אקספידיה, פייפל, 7-11, חברת התעופה וירג'ין אטלנטיק ולא סתם. אבל לביטקוין יש גם אתגרים. מהם האתגרים? אין אסטרטגיה שיווקית רשמית. לא הרבה יודעים מה, מי, איפה וכמה ולמה. הוא נחשב כהשקעה, כנכס. הוא מאוד מאוד תנודתי. השווי שלו עלה מסנט ל-1,000 דולר, ירד מהר מאוד ל-500, ל-200 ועכשיו 700. יש עיכוב באמרות למטבעות אחרים. מתחיל להיות יקר לקריאה. זאת אומרת, בשביל להפיק ביטקוין, בשביל לקרות ביטקוין, אנחנו צריכים תוכנות מאוד חזקות היום, והמון המון חשמל שהוא לא זול. מה אפשר לעשות? אין ספק שביטקוין הוא החלוץ והרעיון מצוין. האם גרסה משופרת של הביטקוין הייתה מעניינת אותך? לו יכולת להעביר כסף תוך 3 שניות לכל מקום ומכל מקום, זה היה מעניין? אם היה מטבע כזה שיכולת להמליץ לחנויות להשתמש בו ולקבל תגמול על כך, זה היה מעניין אותך? אם היה מטבע כזה שאם היית ממליץ לחברים שלך להשתמש בו, היית מתוגמל על כך. מעניין? אם היית יכול לחזור לשנת 2009 ולקנות ביטקוינים, היית קונה? ואם הייתה לך אפשרות לקנות מטבע כזה עכשיו, האם היית קונה? חברים, אני שמח לעדכן אתכם שיש כזה מטבע. ביטקוין משופר. ובסרטון הבא אני אחשוף אותו בפניך. אם זה מעניין אותך או אותך, אתם מוזמנים להשאיר את הפרטים בטופס, וברגע שהסרטון השלישי והאחרון יעלה לרשת, אוכל לשלוח לך אותו ישירות למייל. תודה, ונתראה בסרטון הבא.